שאלה 2, אנחנו נשאלים באיזה מצבים נבצע חישוב מס מצטבר. כדי לענות על השאלה נבין איך בעצם עובד התהליך של חישוב המס במשכורת. אז יש לנו את המשכורת, עליה אנחנו מחשבים את המס לפי מדרגות המס, שזה בעצם המס התיאורטי, ויש לנו את ההפחתה של הזיכויים מהמס התיאורטי, ובסופו של דבר זה נותן לנו את המס לתשלום. זאת אומרת, בעצם סכום המשכורת משפיע על המס התיאורטי, והזיכויים בעצם משפיעים לנו על המס לתשלום. בואו ניקח לדוגמה, יש לנו עובד שהמשכורת שלו היא 5,000 שקלים. 5,000 שקלים זה נמצא במדרגת המס הראשונה 10%, אז כפול 10% זה 500. וסכום הזיכויים שלו, מכיוון שהוא נניח עובד רווק, אז 2.25 כפול 218, זה 490 בקירוב. זאת אומרת שהמס שלו לתשלום יהיה 10 שקלים. מה שזה אומר שאם בעצם יהיה לנו איזשהו שינוי במשכורת, אז אנחנו נצטרך לעבור כנראה מדרגת מס, או שסכום המס ישתנה, שזאת אפשרות אחת. אפשרות נוספת זה שסכום הזיכויים שלו יגדל או ישתנה במהלך השנה, ואז המס לתשלום שלו גם כן ישתנה כתוצאה משינוי בזיכויים. אז בואו נעבור על התשובות שיש לנו. אם חל על העלה או הפחתה במשכורת, נניח אם המשכורת תעלה ל-6,000 שקלים, אז המס התיאורטי לא יוכל להישאר על 500 שקלים, ולכן אנחנו נצטרך לבצע חישוב מס מצטבר. כשמשולמת לעובד משכורת בלתי קבועה, זאת אומרת שמשולמת לו איזושהי תוספת לשכר, גם זה שינוי במשכורת שישנה לנו את המס התיאורטי. וכשהעובד מקבל זיכויים באמצע שנה, אז סכום הזיכויים יעלה, ואז מה שיקרה שהמס התשלום יקטן, וגם זה משהו שיכול להשפיע לנו על חישוב המס השנתי, ולכן אנחנו נצטרך לחשב בחישוב מס מצטבר. ולכן תשובות א', ב' וג' נכונות, והתשובה הנכונה היא ד', שכל התשובות נכונות.